הקלטת התפילה לפי מקם חיג'אז. הגובה המוזיקלי שאנחנו לוקחים את מקם חיג'אז זה גובה רה, שהוא מתאים גם לנמוכים וגם לעליונים. נקודת הציון מבחינתנו כדי לקבוע לעצמנו לפני התפילה את הגובה הוא השיר עץ הרימון נתן רחו, בגלל שיש בו גם את שיא הגובה וגם את הנמוך. שיא הגובה נמצא ונמוך דאי לא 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 לא. נקודת ציון נוספת שקצת יותר גבוהה זה השיר מול אלי וגודלו, ששם יש בבית את הקטע דאי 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 דאי. אמנם זה במקם סיגה, אבל זה גם סיג גובה בתוך אחד השירים שאנחנו צריכים להכניס לתפילה. לכן הוא יכול להוות גם כן נקודת ציון לגבי קביעת הטון של התפילה. מתחילים בהללויה הללו אל בקודשו לפי הניגון של קוונדול רי נמרוד, השיר שמדבר על אברהם אבינו. הללויה הללו אל בקודשו, הללו ברכי עוזו, הללו בגבורותיו, הללו כרוב גודלו, הללו בתקע שופר, הללו בנבל וכינור, הללו בתוף ומחול, הללו במינים ועוגב, הללו בצלצל שמר, הללו בצלצל תרועה, כל הנשמה תהללויה, הללויה, כל הנשמה תהללויה, הללויה. נתחיל בקהילה שם המלוכה. נזכיר שבנשמת יש לנו שתי מוזיקות. המוזיקה הראשונה עץ הרימון נתן רחו, שהיא מהווה לנו גם נקודת ציון לקביעת הגובה של המקם. הניגון השני ניגון חלבי אל פוגל, בעברית לולי השם עזרת עלי. נתחיל בקהילה שם המלוכה ומיד נעבור לנשמת. קהילה מוני המלוכה, מושל בגויים
ועלו משה בהר ציון לשפוט את הר עשיו. ואת על עמוני המלוכה, והיה עמוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא עמוני אחד, ושמו אחד. נשמת כל חי תברך את שמך, אדוני אלוהינו, ורוח כל בשר תפאר ותרומם. זכרך מלכנו תמיד מן העולם ועד העולם. הניגון הבא הוא הניגון אל פוגל בעברית לולי השם עזרת אני. נשמת כל חי תברך את שמך, אמוני אלוהינו, ורוח כל בשר תפאר ותרומם. זכרך מלכנו תמיד מן העולם ועד העולם. אתאל ומבלעדך אין לנו מלך גואל ומושיע, עודה ומציל ועונה ומרחם בכל הארץ המצוקה. אין לנו מלך עוזר וסומך אלא אתה, אלוהי הראשונים והאחרונים. עג'ם. אלוהו הכל בריאות, אדון כל תולדות, המהולל בכל התשבחות, המנהל כל עמו בחסד, ובריאותיו מרחמים. זנגירן שמחזיר אותנו מהעג'ם לחיג'אז. ואמוני אלוהים אמת, לא ינום ולא ישן, המעורר ישנים והמחיץ נרדמים, מחיה מתים ורופא חולים, פוקח עיוורים וזוקף כמופים, המסיח אילמים ופענח נעלמים, הולך לבדך אנחנו מודים. ואין לופין ומרשירך הים ביד, ולשוננו אינה כמון גלב רס, וסבדותינו שבח חיג'אז כמרחבי רקיע, ועינינו מהירות כשמש וכירח, וידינו פרוסות כנשרי שמיים, ורגלינו קלות כאיילות. אין אנחנו מספיקים להודות לך אדוני אלוהינו, ולברך את שמך מלכנו על אחד מאלף
בקרב אלפי אלפים, ורומרים ברבבות, חזר לחיג'אז פעמים. הטובות, ניסים ונפלאות, שעשית עמנו, ועם אבותינו. מלפנים וממצרים גאלתנו, אדוני אלוהינו. הכפלה של הטון של החיג'אז. מבית עבדים פניתנו, ברעב זנתנו, סבא כלכלתנו, וחרם הצלתנו, מדבר נלדתנו. חוסיינים ומחולאים רעי ורבים, חזרה לחיג'אז דליתנו. עדיין עזרנו חמיך ולא עזרנו חסדיך, על כן אלוהים שבלגת בנו, ורוח ונשמה שנבחת באפינו, ולשון אשר שמת בפינו. בהן הם ידעו ויברכו, יש לנו שתי מוזיקות. המוזיקה הראשונה, הלכו בקלם של אום קולטום, והניגון השני, רם אתה כנס, פזורי כנס, בניגון טורקי. נתחיל בניגון הראשון, הלכו בקלם. הן הם יודו ויברכו וישבחו ויפארו וירוממו את שמך מלכנו תמיד. הניגון השני, רם אתה כנס, פזורי כנס, ניגון טורקי. הן הם יודו ויברכו וישבחו ויפארו וירוממו את שמך מלכנו תמיד. ככל פניך יודע וכל לשון לך תשבע, וכל עין לך תצפם, וכל ברך לך תכרע, וכל קומה לפניך תשתחווה. והלבבות יראוך, והקרב וכליות יזמרו לשמך. כאן דבר שנאמר, חוסייני, כאן עצמותי תאמר, נעמוני מחמוך. סיג הטורקי. מציל אני מחזק ממנו חיג'אז, ואני בבירון מגוזלו. בשבת עניים יש לנו שתי מוזיקות. המוזיקה הראשונה של השיר מול אלי וגודלו, המוזיקה השנייה של השיר את דודים קלה בואי לרני. נתחיל במול אלי וגודלו. שבת עניים אתה תשמע,
צעקת הדל תקשיב ותושיע וכתוב רננו צדיקים במוני לישרים נבא תהילה בפי ישרים תתרומם ושבתי צדיקים תתברך ובלשון חסידים תתקדש ובקרב קדושים תתעלל. הניגון הבא של השיר עת דודים קלה. שבעת עניים אתה תשמע צעקת הדל תקשיב ותושיע וכתוב רננו צדיקים במוני לישרים נבא תהילה בהפי ישרים תתרומם ובשפתי צדיקים תתברך ובלשון חסידים תתקדש ובקרב קדושים תתעלל. במקדות רבבות עמך בית ישראל שכן חובת כל היצורים לפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו להודות להלל לשבר לפאר לרומם לדי ולצח על כל נברשות ותשבחות דוד בן ישי קור עבדך משיחך ובכן השתבשו על הדבר בית העליון שנוגע ברס. האל המלך הגדול והקדוש בשמיים ובארץ כי לך נאה אדוני אלוהינו חזר לחיג'אז ואלוהי אבותינו לעולם ועד שיר ושבח הלל לזמרה עוז וממשלה נצח גדולה גבורה תהילה ותפארת קדושה ומלכות ברכות והודעות לשמך הגדול והקדוש ומעולם ועד עולם התאיל ברוך אתה אמוני מלך גדול ומולן בתשבחו נעבור לאל ההודעות. באל ההודעות יש לנו שתי מוזיקות. המוזיקה הראשונה של השיר עם חכם ליבך בני, והניגון השני של זוהר ארגוב, אותך אני זוכר. הניגון הראשון עם חכם ליבך בני. אל ההודעות אדון הנפלאות בורא כל הנשמות ריבון כל המעשים הבוחר בשירי זמרה מלך אל חי העולמים אמן.
הניגון השני של זוהר ארגוב. אל ההודעות אדון הנפלאות, בורא כל הנשמות, ריבון כל המעשים, הבוחר בשירי זמרה, מלך אל חי העולמים, אמן. נעבור לקדישים. יש לנו ארבעה קדישים. הניגון הראשון, אזכור בליל ימי חשקי. הניגון השני, זה הספניולי, הניגון של אברהם אבינו. הניגון השלישי, עוזרני אל חי. הרביעי, ירצני רחם עליה. הניגון הראשון, אזכור בליל. יתגדל ויתקדש שם רבה בעל מדי ורחי רעותי וימליך מלכותי ויצמח וכנה ויקרב משיחה בחייכון וביום חון ובחי דחול בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יש מרבה מברך לעלם לעלמי עלמיה יתברך. השתבח והתפאר הניגון של שמח נפשי. וישתבח ויתבר ויתרומם ויתנסה ויתרדר ויתעלה ויתלל שמד קודשה וריחו תשבעת ונחמת דמירן בעלמה ואמרו אמן. וישתבח והתפאר, אפשר להכניס שוב פעם את הניגון על חוביק אלם. וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנסה ויתאדר ויתעלה ויתלל שמי דקודשה בריחו מן כל ברכתה חיג'אז שירתה תשבחתה ונחמתה דמירן בעלמם ואמרו אמן. קדיש מספר 2, כוונדול רי נמרוד אברהם אבינו. יתגדל ויתקדש שם רבה בעל
מלכותי וימליך מלכותי ויצמח פורקני ויקרב משיחי בחיי חון וביומי חון ובחיי דחול בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. המשך הקדיש כמו בשאר הקדישים. ניגון השלישי של הקדיש, עוזרני אל חי. יתגדל ויתקדש שם רבה בעלמא דברך ירעודי ימליך מלכותי ויצמח פורקני ויקרב משיחי בחיי חון וביומי חון ובחיי דכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יש מרבה מבח עג'ם לעלם לעלמי עלמיה חיג'אז התברך. כאן אפשר להכניס שוב פעם את רמת הכניס. וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלל שמד קודשה בריחו מן כל ברכתה שירתה תשבחתה חזר לחיג'אז ונחמתה דמירן בעלמה ואמרו הקדיש הבא הוא הניגון של ירצני רחם עליה. יתגדל ויתקדש שם הבא בעלמא דברך ירעותי וימליך מלכותי ויצמח פורקני ויקרב משיחי בחיי חון וביומי חון ובחיי דכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יש מרבה מבח ביד לעלם חיג'אז לעלמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפר ויתרומם ויתנשא
ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמה דקודשא בריחו. זה ניגון החלבי לפוגה. לעיל מן כל ברכתם שירתם תשבחתם ונחמתם תאמירן בעלמה ואמרו אמן. ברכו את אמוני המבורך, ברוך אמוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אמוני אלוהינו מלך העולם, יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום רואה את הכל, הכל יודוך והכל ישבחוך. נאווה. והכל יאמר קדוש כאדוני, הכל יאמר חסיד היוצר הכל. חג'אז. האל הפותח בכל יום דלתות שערי מזרח ובוקר חלון ירקיע. רסט. מוציא חמה ממקומה ולבנה מכל שבטה ומאיר לעולם כולו וליושבם שברא במידת הרחמים. מהו? המאיר הצלדים עליה ברחמים. נגריז. ומתורו מחדש בכל יום תמיד מעשה בראשית. חג'אז. מרפו מעשיך אדוני כולם בחוכמה עשית מלאה הארץ קנייניך מלך המרומם לבדו מאז המשופר והמפואר והמתנשא ממות עולם. רס. אלוהי עולם ברחמך רבים, רחם עלינו, אדון עוזנו, צור מסגבנו, מראה נשאנו, מסגב בעדנו. אין אוכלך ואין זולתך, אפס בלתך ומי דומה לך. סיגה. אין אוכלך אדוני אלוהינו בעולם הזה, חג'אז, ואין זולת מלכנו לחיי העולם הבא, אפס מלתח גואלנו למות המשיח, ומי דומה לך מושיענו לתחיית המתים. נעבור לאל אדון על כל המעשים. יש לנו שתי מוזיקות. הניגון הראשון, מרלן של הזמר אנריקו מסיאס, גם זוהר ארגוב שר אותו. והניגון השני, ניגון פרסי, בוליסן גם. הוא נוטה קצת למקם נאווה יותר, אבל אפשרי להכניס אותו גם בחיג'אז. הניגון הראשון, מרלן. אל אדון על כל המעשים ברוך ומבורך בפי כל הנשמה גודלו וטובו מלא עולם דעת ותבונה סובבים אותו המתגאה על חיות הקודש ונהדר בכבוד על המרכבה זכור ומישור לפני חיסו חסד ורחמים מלא כבודו טובים מאורות שברם אלוהינו יצרם בדעת מבינה ובסכן כוח וגבורה
נתן באים להיות מושלים בקרב תבל. הניגון השני, בוא לסנגן. אל אדון על כל המעשים ברוך ומבורך בפי כל הנשמה גודלו וטובו מלא עולם דעת ותבונה סובבים הודו המתגאה על חיות הקודש ונהדר בכבוד על המרכבה זכות ומישור לפני חיסו חסד ורחמים מלא חבודו טובים מאורות שברם אלוהינו יצרם בדעת בבינה ובסכל כוח וגבורה נתן בהם להיות מושלים בקרם תבל. נעבור לשמחים בצאתם. יש לנו שתי מוזיקות. המוזיקה הראשונה של הניגון צור משלו אכלנו, הספניולי, והניגון השני של יודוך הרעיוני לפי הניגון של להקת העוד. הניגון הראשון צור משלו אכלנו. מלאים זיו ומפיקים נוגה נאי זיוון בכל העולם שמחים בצאתם ששים בבואם עושים בהמה רצון קונם פאר וכבוד נותנים לשמו צהלה ורינה לזכר מלכותו קרא לשמש ויזרח אור ראה והתקין צורת הלבנה שבח נותנים לו כל צבע מרום תפארת וגדולה צרפים וחיות ואופני הקודש הניגון השני, הניגון של השיר יודוך הרעיוני לפי הנוסח של להקת העוד. מלאים זיו ומפיקים נוגה נאי זיוון בכל העולם שמחים בצאתם ששים בבואם עושים בהמה רצון קונם פאר וכבוד נותנים לשמו צהלה ורינה לזכר מלכותו קרא לשמש ויזרח אור רבית צורת הלבנה שבח נותנים לו
כל צבע מרום תפארת וגדולה סרפים וחיות ואופני הקודש לאל אשר שבתם כל המעשים חג'אז אספן וביום אשר ניתן לה וישב על כיסא כבודו דברת עת על יום המנוחה אור נרקר על יום השבת זה שיר שבח של יום השבי העיר שבו שבת אל מכל מלאכתו ויום השבי משבח ואומר קורד מזמור שיר ליום השבת לפיכך נפארו לאל כל יצורה וכבוד יתנו למלך יוצר כל המשך כון המנחים מנוחה לעמו ישראל חיג'אז ביום שבת קודש שמך אדוני אלוהי התקדש עג'ם וזכרך יתפר מלכנו בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת על כל שבע מעשה ידיך ועל בוראו שיצרת המה זנגירן יפארו חסלה תתברך לנצח צורנו מלכנו וגואלנו מורה קדושים השתבח שמרת מלכנו יוצר משרתים ואשר משרתיו כולם עומדים ברום עולם ומשמיעים בעירה יחד בכל דברי אלוהים חיים ומלך עולם כולם אהובים כולם ברורים כולם גיבורים כולם קדושים כולם עושים מהם אביה רצון קונים וכולם פותחים את פיהם בקדושה ותבורה ושרוף זמרה ומברכין ומשפחין ומפארין ומקדישין ומריצין וממליכין את שם האלוהים הגדול הגיבור והנועה קדוש וכולם מקבלים עליהם עול מלכות שמיים זה מזה רס ונותנים רשות לזה לזה ג'רגם להקדיש ליוצרם בנחת רוח עג'ם בשפה ברורה ונעימה קדושה כולם כאחד עונים בהמה ואומרים ביראה קדוש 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 אדוני צבאות מלוך כל הארץ כבודו והאופנים מחמות הקודש ורעש גדול מתנסים נעומת הצרפים נעומתם ומשבחים ואומרים ברוך כבוד אדוני ממקומו לאל ברוך למוד איתנו למקרה וקיים חוסני זה מיות יומם ותשמעות ישמיעו כי הוא לבדו מרום וקדוש פועל גבוה נושא חדשות בעד מלחמות חזר לחיג'אז זוהי הצדקות
יחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. כאמור לעושי אירועים גדולים, כי הנה עולם חסדו, ברוך אתה אמוני, יוצר המאורות. אהבת עולם אהבתנו, אדוני אלוהינו, חמלה גדולה מתארם, חמלת עלינו, אבינו מלכנו, בעבור שמך הגדול, ובעבור עבדנו שבת חובה, ותלמדנו חוקי חיים לעשות רצונך בלבב שלם, כן תחוננו אבינו אב הרחמן. המרחם רחם עלינו, ותן בליבנו בנעלה ונזכיר, לשמור ללמוד ולמד, לשמור ולעשות ולקיים, את כל דברי תלמוד תורתך באהבה. והאר עניין מתורתך, אין לנו ניגון במקם חיג'אז, אז ממשיכים רגיל. והאר עניין מתורתך, ודבק ליבנו במצוותך, ויחד לבבנו לאהבה ונראה את שמך. לא נבוא שלא נקלם ולא נקשן לעולם ועד, כי בשם קודשך הגדול הגיבור והנועה בטחנו. נרגיל המזרח משורתך ורחמך אדוני אלוהינו, וחסדיך רבים על יעזבונו נצח סלע ועד. אז הדובלה מהר ועבר עליהם מרחם ושלום ומהרה בפגבות העץ, ושבור על הגוי ממהרה על צווארנו, והוליכנו מרק ומביאות לארצנו, כי אין פועל ישורות אתה, ובנו בחרת מכל העם ולשון. ובקרבתנו מלכנו נעבור מספר מקמים. כל פעם שאני עובר מקם אני אומר לאיזה מקם עברתי. כמובן מתחילים במקם חיג'אז. וקרבתנו מלכנו חיג'אז לשמך גדול באהבה. נאווה להודות לך ולאחדך. רז ליראה חיג'אז. ברוך אתה אמוני הבוחר בעמו ישראל באהבה. בכניסה לקריאת שמע יש שתי אופציות. האופציה הראשונה להיכנס לפי החוק כמו שהנגנים מנגנים, שזה עולה לשיא הגובה של הסיגה. זאת אומרת, המעבר הוא ככה: הבוחר במו ישראל באהבה, ואהבת את אמוני אלוהיך. וחזרה תהיה: אשר הוצאתי אתכם מאת מצרים להיות לכם לאלוהים, אני אמוני אלוהיכם. אבל מה שקורה עם העניין הזה, עם האופציה הראשונה הזאת, שהמקם סיגה הוא כל כך גבוה שבעליות אנחנו נתקע בוודאות. לכן אנחנו ניכנס כמעט באותו טון של החיג'אז לתוך הסיגה, וזה המעבר הכי קל והכי טוב להשתמש בו. המעבר הוא ככה: הבוחר במו ישראל באהבה,
אלוהיך, בכל לבביך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והחזרה, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים, אני אדוני אלוהיכם. אמת. אדוני אלוהיכם, אמת. אמנם כאן הסיגה הוא קצת נמוך, אבל עדיף שיהיה סיגה נמוך מאשר יותר מדי גבוה וניתקע בו. ויציב ונכון וקיים וישר ונאמן ואהוב וחביב ונחמד ונעים ונועד ואדיר ומתוקן ומקופל וטוב ויפה, הדבר הזה עלינו לעולם ועד. אמת אל עולם מלכנו צור יעקב מראה נשענו לדור ודור. רסט. הוא קיים ושמו קיים ג'רגם וחיסור נכון ומלכותו ומלכותו לעד קיימת ודבר חיים וקיימים ונאמנים ונחמדים לעד ולעולמי עולמים. על אבותינו עלינו ועל בנינו ועל דורותינו ועל כל דורות זה ישראל עבדיכם על הראשונים ועל האחרונים, דבר טוב וקיים באמת ואמונה חוק ולא יעבור. אמת שאתה הוא אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו מלכנו מלך אבותינו גואלנו גואל אבותינו. קורד. יוצרנו צורי שועתנו קודנו מצילנו מעולם ושמך ולנו עד אלוהים זולתך. ג'אז סלע. עזרת אבותינו אתה אומר עולם עושני מראינו משל להם לבני מחרים בכל דור ודור. סיגם. ברום העולם ומושבך ומשפטיך וצדקתך נפשי הארץ. אמת אשר איש אשר ישמע למצוותיך ותורתך ודבריך ישים על ליבו. אמת שאתה אדון לעמך ומלך גיבור לריב ריבם לאבות ובנים. אמת אתה ראשון ואתה הוא אחרון ומבנתך אין לנו מלך גואל ומושיע. וממצרים גאלתנו יש לנו שתי מוזיקות. המוזיקה הראשונה היא של השיר שמח נפשי הצורים, והניגון השני בין הפרט והחידקל. נתחיל בניגון הראשון, שמח נפשי. אמת ממצרים גאלתנו אדוני אלוהינו מבית עבדים פדיתנו כל בכורם הרגת ובכור ישראל גאלת בים סוף להם בקעת וזדים טבעת וידידים עברו ים ויחסו מים צרים אחד מהם לא נותר. על זאת שיבחו אהובים ורוממו להם. הניגון השני בין הפרט והחידקל. מת ממצרים גאלתנו אמוני אלוהינו מבית עבדים פדיתנו כל בכורם הרגת ובכורך ישראל גאלת
וים סוף להם בקעת ואיזה דים תיבעת וידידים עברו ים ויחסו מים צרים אחד מהם לא נותר על זאת שיבחו אהובים ורוממו להם. זה כמעט אותו ניגון של שמח נפשי, רק שכאן הוא הולך לכיוון יותר נוסח אשכנז. ונתנו ידידים זמירות שירות ותשבחות ברכות והודעות למלך אל חי וקיים רב ונישא גדול ונורא משפיל גאים עד הארץ מגביע שפלים עד מרום מוציא אסירים פודי ענבים עוזר דלים העונה לבו ישראל בעת שברם אליו תהילות האל עליון גואלם ברוך הוא מבורך משה עונה ישראל לך ושירה בשמחה רבה ואמרו כולם מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נדר בקודש נועד אילות עוסף אלה שירה חדשה שמחו גאונים מעבר קל למקם סיגה לשמך הגדול על צפת הים יחד כולם הודו וימליכו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמר גואלנו אדוני צבאות שמו כדוש ישראל ברוך אתה אמוני גאל ישראל אדוני צבאי נפתח אופי הגינתי לתך ברוך אתה אמוני אלוהינו לאבותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב. האל הגדול הגיבור והנועה אל העליון. גומר חסדים טובים, עונה הכל וזוכר חסדי אבות. ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה. מלך עוזר ומושיע ומגן, ברוך אתה אמוני. מגן אברהם. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיי מתים אתה, רב לראשי המוריד הטל. מחלקל חיים בחסד, מחיי מתים ברחמים רבים, סומך נופלים רופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים ונתון לשני עפר, מי חמוך בעל גיבורות ומדומן לך, מלך ומתום חיי ומצמיח ישועה, ונאמן אתה לחיות מתים, ברוך אתה אמוני מחיי המתים. בקדושה יש לנו מספר מוזיקות. המוזיקה הראשונה של הקטע יום זה לישראל של להקת מזמור שיר. אותו דבר גם הקדושה השנייה קידשת ברכת. מקם חיג'אז אחר גם מתוך יום זה לישראל. השלישית מוזיקה ספניולית סי למררה דלצ'ה, והרביעית ניגון חלבי עתיק. נתחיל בניגון הראשון של יום זה לישראל. נקדישך ונעריצך כנועם שיח סוד צרפי קודש עם שלשים לך קדושה וכן כתוב על יד נביאך וכאן זה אל זה באמר קדוש קדוש אדוני
הארץ כבודו. לעומתם משבחים ואומרים, ברוך כבוד אדוני ממקומו. סנגירן. ובדברי קודשך כתוב לאמור, ביד, אם לא אדוני לעולם. המשך ביד. אלוהיך ציון לדור ודור. חג'אז. הניגון השני הוא הניגון של קידשת ברכת. נא קדישך ונעריצך כנועם שיח סון צרפי קודש שלשים לך קדושה וכן כתוב על יד נביאך. ההמשך כמו בקדושה הראשונה. קדושה מספר 3 זה הניגון הספניולי סי למררה דלצ'י. נא קדישך ונעריצך כנועם שיח הניגון הרביעי זה הניגון החלבי העתיק. נא קדישך ונעריצך כנועם שיח סוד שרפי קודש המשלשים לך קדושה וכן כתוב על יד נביאך כבודו. לעומתם משבחים ואומרים ברוך כבוד אדוני ממקומו. רז.
הוא מדבר עם קודשך, כתוב למור. יג'אז. אם לא חדורי לעולם, ביה. אלוהי ציון לדור ודור, הללויה. אתה קדוש, ששמך קדוש, וקדושים בכל יום, יעלנו חסן, אבות אמוני, האל הקדוש. ישמח משה במתנת חלקו, כעבד המגרת לו, כליל תפארת בראשו נתת, ועומדו לפניך על הר סיני, שאין לוחות אמנים, ראש בידו, וכתוב בהם שמירת שבת, וכן כתוב בתורתך. שמו לציין את השבת, לעשות את השבת לדורותם, ברית עולם. נאווה. בני ובני ישראל, אותי לעולם, כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי. נאווה. שבת ואין נפש ולא נתתנו אלוהינו גוי עצות ביד ולא אין עבדו מלכנו לעובדנים גם אם נוחתו לא ישכנו ערנים כי לעמך ישראל נתתו באהבה לזרע יעקב חזר לחיג'אז אשר בם בחרת ישמחו במלכותך שומר שבא לקורא עונר עם המקדש שביעים כולם יספרו מתענגו מטובך ואשר ירצית בו וכנשתו עמדת ימים אותו קראת אלוהינו לאותינו, אצליו ונוחתנו, קדשנו במצוותיך, שים חלקנו בתורתך, חוסני, סבנו מטובך, שמח נפשנו בשועתך, ותעריבנו חיג'אז, לעובדך באמת, ואנחילנו לאלוהינו, באהבה ורצון שבת קודשך ואין חופו כל ישראל מקדש שמך ברוך אתה אמוני מקדש השבת רצי אדוני אלוהינו ברוך ישראל ולתפילתם שם והשם העבודה לתביר ביתך ואישי ישראל ותפילתם חוסני מהרה באהבה תקבל מרצון ודין ארצות תמיד עבודת ישראל עמך ואתה ברחמך הרבים תחפוץ בנו ותרצינו ותחזן עינינו ושובך לציון ורחמים ברוך אתה אמוני המחזיר שכינתו לציון מודים אנחנו לך שאתה הוא אדוני אלוהינו לאבותינו לעולם ועד צורן תוחיינו וברנשנו אתה הוא לדור ודור תודה לך ותפרתי מלאתיך סיגה על חיינו המסורים בידיך ועל שמותינו הפקודות לך ועל ניסיך שבכל יום עמנו ועל נפלאותיך וטובותיך שבכל העת ערב ובוקר וצהריים הטוב כי לא חלו רחמך המרחם כי לא תמו חסדיך כי מעולם חיווינו לך ועל כולם ידבר ותאמר ותנשאת משומך מלכנו לעולם ועד וכל החיים יודו חסל רס ויראלנו ויברכו את שמך הגדול באמת נורא גיטור אל שועתנו ועצתנו סלע אל הטוב ברוך אתה אמוני חיג'אז הטוב שמך ולך נאה להודות. לכהנים אני אעבור את כל המקמת
כל פעם שאני עובר מקם, אני אגיד את השם של המקם שאליו עברתי. כמובן התחלה בחיג'אז כרגיל. כואני יברכך חיג'אז אספהאן. אדוני נועם וישמרך עג'ם שלום, אמן. יהיו לרצון רפי והגיון לי בלפניך אדוני צורי וגואלי אדוני אדוננו מאדיר שמך בכל הארץ. התגדלנו מתקדש שמי אבא וכן הלאה. קדיש בלי ניגון, אין צורך בניגון גם בקדיש, בקדיש תתקבל. עד כאן תפילת שחרית במרקם חיג'אז. יהי רצון שתעשו חיל בלימודים, וישמע כולכם בבית המקדש בעזרת השם, תזכו לשמח אלוקים ואדם, ממני החזן רפאל ברזני.